טלאם. מה אכפת לך? לא רוצה. יו, המוח מסתובב לי. Frustration ain't no fun. איך למות נראה לי. אהבה זה קורה. הערב, 9:50, ערוץ 10. חדשות 10, תמיד איתכם. שמתם לב שבחיים המינוס תמיד מתקזז עם הפלוס? נגיד אתמול אכלתי פיצה משפחתית? לבד? מה שאומר מינוס 4 זוגות מכנסיים שכבר לא יעלו עליי? בבוקר עשיתי כפיפות בטן, פלוס שעתיים אימון. בדרך הביתה, נזכרתי, שכחתי את יום הנישואים שלי. שזה מינוס 5 שעות שאשתי לא דבר איתי. מה שאומר פלוס 7 ימים שאני מכין לילדים סנדוויצ'ים בבוקר. טוב נו, אז פרגנתי לעצמי איזה 2-3 ביסים, פלוס מינוס. בלעדי לבנק הפועלים, מסלולים מקזזים. מהיום הפלוס מקזז את תשלום הריבית על המינוס. הצטרפו עכשיו. בנק הפועלים. כמה זה? 170. תרשום, תרשום. תרשום. כן, כן, תרשום, תרשום. יובנטוס פיירמידים. יובנטוס משחק את הבית, היא מפסידה יפה. תרשום ניצחון ליובנטוס. רשום. ווינר אמיתי גם עושה מזה כסף. סוף שנה במחסני תאורה, כל החנות עד 70% הנחה. עד 70% הנחה. כל החנות, מחסני תאורה. אקמול במבצע הפוך. קונים אקמול של טבע שבמבצע ומקבלים פעמיים הפוך. והפוך, מקבלים פעמיים הפוך בקניית אקמול שבמבצע בבתי המרקחת וברשתות הפארם. יש ביטוח? 9 מיליון. אני אין לי. אז נכנסתם למקום הנכון. הכי טוב. לראשונה בישראל, 9 מיליון ובנק איגוד נותנים חודשיים מתנה. כן, חודשיים מתנה בביטוח המקיף למצטרפים חדשים. מי אמר אני ולא קיבל? עם הארוחות המוכנות של טבעול, את נותנת להם את כל אבות המזון בארוחה טעימה אחת. כי כשאת נותנת, את גם מקבלת. טבעול, לתת את הכל. הארי פוטר והאסיר מאזקבאן, קנו עכשיו את הדיווידי. סוף שנה במחסני תאורה, כל החנות עד 70% הנחה. עד 70% הנחה. כל החנות, מחסני תאורה. וואי מר דרקולה, השיניים שלך נראות פשוט זוועה. מה אתה מכניס לפה? נצטרך לעקור את הניבים השובבים האלה בלי הרדמה. דוקטור, רק לא הניבים. נו באמת, תפסיק להתפנק. אז תאלץ לעשות שינויים קלים ברגלי התזונה. פחות מזון מן החי זה הכל. אבל אני חייב לקבל מנת דם טריה פעם ביום בשביל האוף. דם? איפה אתה חי? קח רדבול פעם ביום ותראה איך אתה עף. רדבול נותן לך כנפיים. מיום שאני משתמשת בננה, לא משנה כמה פעמים ביום אני חופפת, הראש שלי נשאר מלוכלך. מאות אלפים גולשים בכל שבוע בננה, איך שבראש שלהם. ננה, COIL, אם לא תיכנס, איך תצא? חדשות 10, תמיד איתכם. הלילה בתוכנית, נילי לנצמן. להקת שייגץ. ובר רפאלי. מי זה? בר רפאלי. מי זה? בר, אתה לא מכיר? בר באבא? מי זה?